מה קורה אנשים? כאן ניצן גיימקרן, והם אנחנו כאן בעוד סרטון של פתיחת קלאנצ'ס. אוקיי, זה מה שאמורים לקבל בשביל לג'נדרי, ובואו נפתח. 1620 גולד, 12 חיצים, 16 מורטר, 24 ברבריאנס, 5, אוקיי, זה לא נראה טוב, לא. יש פה אפיק, בואו נראה, לא יודע איזה אפיק בא לי. חר של טבע. וואי, באמת איזה טבע קבוע. מה זה? מה זה? קיבלתי לזה. אתה לא משנה, יאללה, ביי חבר'ה, זה הכל היום וביי.